לכולם. אני מאוד שמחה על הכינוס הזה של, של הסטודיו בנושא של הכיתה הפוכה, כי זה נושא שאני באופן אישי מאוד מאוד מתעניינת פה כבר תקופה ארוכה, וכשחשבתי איך לעשות את העשר דקות האלה, בחרתי את הכותרת כשדיוי פגש את רשת 2.0, ואני רוצה להסביר לכם למה. קודם כל, רגע, אני ככה אומרת דברים בקצרה, כי אני לא יודעת מה המכנה המשותף של כולם, אז מי שמכיר יהיה סבלני, ומי שלא, ישמע. ג'ון דיווי, אחד הפילוסופים האמריקאים המפורסמים, יש לו הגות מאוד רחבה בתחום החינוך. הוא אחד המשפיעים או היוזמים באמת פילוסופים עיקריים בכל מה שקשור לחינוך הפרוגרסיבי. ואם נשים את המילים הגדולות בצד ורגע נתעמק בליבה של ההגות שלו, הוא תתאר הרבה מאוד על הלמידה מתוך ההתנסות של הילדים, מתוך הפעולה, מתוך פתרון בעיות, חיבור לעולם האמיתי ולמידה שהיא אקטיבית והיא ככה bottom up, זאת התנועה שלה, לא top down, אלא באמת משהו שהוא engaging ורואה את הילד ויוצא מתוך האישי. אז זה דיווי. כמו שאתם רואים, התמונה שלו היא בשחור לבן, הוא בעצמו כמעט בשחור לבן, ומדובר בעצם על, לא על דבר חדש, מדובר על תפיסה פדגוגית, אידיאולוגיה חינוכית, שקיימת בעולם כבר זמן רב. ואז רשת 2.0. אז מה זה רשת 2.0? רשת האינטרנט, אבל למה 2.0? בעצם בהתחלה כשהאינטרנט התחיל, מדובר היה על אולי מרחב חדש לאותה צורת היחסים. בהתחלה אנשים השמיעו את התוכן שלהם, היה אתרים של המומחים שיצרו את התוכן, ובערך ב-2004 התחיל מהלך חדש שהתעצם כמה שנים אחר כך, שאחר כך נתנו לו את השם רשת 2.0. רשת 2.0 זה כל מה שקשור לרשתות חברתיות ולקול של ההמון. למצב שבו רשת האינטרנט הפכה מרחב שבו האנשים עצמם יוצרים את התוכן. לא רק המומחים, לא רק העיתונאים או העשירים או הפרופסורים או בעלי הדעה, אלא הרשות, גם של הרשתות החברתיות וגם כל ההתפתחות של בלוגים וכן הלאה, הפך את האינטרנט למרחב שבו ההמון יוצר את התוכן, וההמון באמצעות התנועה והאינגייג'ינג, המעורבות שלו, הוא זה שיוצר את המנהיגים המובילים החדשים, לדוגמה בלוגרים מומחים בתחום מסוים שהפכו לדמויות מאוד משמעותיות, והם לא הגיעו מהאקדמיה בהכרח, אלא מתוך האיכות של התוכן שלהם בעיני הקהל, הפכו לדמויות מובילות בתחום. אז מדובר על ישן וחדש. עוד היבט אחד של רשת 2.0 שאני רוצה להתייחס אליו, הוא ההאצה הטכנולוגית שאנחנו כולנו מרגישים אותה. יעקב מדבר על מצלמות הפליפ בתור איזו היסטוריה עתיקה של מלפני מה? משנתיים? הם איבדו את ערכם החדשני, לא יודעת, חצי שנה אחת, סתם, אני מגזימה, אבל אנחנו כולנו חיים את העובדה הזו שכשחיפשתי היום משהו פאורפוינט, אז ניסיתי לעשות לו ככה, כאילו, אמנם עם העכבר, אבל ניסיתי להזיז אותו, כי כבר יש לנו את התנועה החדשה בתוך הראש, אותי זה הקצב של התחלופה הוא מאוד מאוד גבוה. אז יש לנו נגישות טכנולוגית וכלים טכנולוגיים, פשוטים, זמינים, מתפתחים, חינמיים, ואת הרשת שההמון יוצר, ויש לנו אידיאולוגיות חינוכיות, תפיסות חינוכיות שכבר קיימות הרבה זמן במרחב. אז מה קורה כשהם נפגשים? לדעתי קורית מהפכה, או לדעתנו קורית מהפכה. אז אם כבר מדברים על מהפכות, אני אלך לעוד פילוסוף שמגיע מהתחום של מהפכות מדעיות, תומאס קון, שדיבר על איך נוצרות מהפכות מדעיות, והוא בעצם הפילוסוף הראשון שדיבר על התפתחות מדעית כמשהו שקשור בקהילה. הוא דיבר על שינוי פרדיגמטי. זאת אומרת שלמדע יש פרדיגמה מסוימת שקהילת המדענים פועלת בתוכה, עד שלאורך תקופה נוצרות אי התאמות, חיכוכים, ומהפכה נוצרת כשבאה פרדיגמה חדשה שמחליפה את הפרדיגמה הישנה. אבל הכוח של ההיווצרות שלה הוא באמצעות קהילה. ואני חושבת
השיטה ההפוכה היא מהפכה שכזו. למה? כי בעצם כיתה כמו שאנחנו מכירים אותה, אבל ככה בצורה קיצונית, היא פרדיגמה מבנית. איזה פרדיגמה מבנית? יש מורה, בעל הידע, הוא נכנס לכיתה, בדרך, אני עכשיו עושה הכללה גסה, בסדר? כל המורים שבינינו, אני ערה לזה ואומרת את זה מראש. אחת משני דברים, או בדיקה של שיעורי בית, כי ילדים עשו, חשוב לבדוק ולראות, נכון? לא, לא עשו סתם, וזה חשוב. אז או שאנחנו מתחילים בבדיקה של שיעורי בית וחיבור לשיעור הקודם, או שאנחנו מתחילים בהקנייה חדשה, הקניית ידע. בחלק מהמקומות ההקנייה תיקח רבע שעה, 20 דקות, לפעמים זה יכול להיות שיעור שלם, זה תלוי אם אתה מלמד ביסודי, בחטיבת ביניים, ועוד הרבה מאוד משתנים, אבל הפרדיגמה המבנית היא שיש מורה שהוא בעל הידע, הוא בא לתת את הידע, יש תלמידים שהם ברוב הזמן שקטים ומקבלים, לפעמים הם עונים על שאלות, יש לנו הקנייה ואולי קצת תרגול בתוך השיעור או יישום, ובעצם את התרגול ואת ההטמעה אנחנו נותנים שיעורי בית שהילדים יתרגלו בבית, יבואו בשיעור הבא, נבדוק מה הם עשו, נלמד מזה וכך נתקדם. בסדר? זה הפרדיגמה המבנית בעצם. והמבנה הזה של מורה שבא וילדים שיושבים בשקט ומקשיבים, הוא לא רק מבנה פיזי, הוא גם מבנה תודעתי, והוא גם גורר אחריו הרבה מאוד פרקטיקות. אוקיי? ובעצם הכיתה ההפוכה מהווה שינוי פרדיגמטי מתחיל במבני ואחר כך הופך לרעיוני. למה? כי כמו שהבנו כבר, אנחנו לוקחים את המקום הזה של ההקנייה של הידע, ובמקום שהוא יתרחש בתוך הכיתה, אנחנו מוציאים אותו מהכיתה. אנחנו נותנים אותו למרחב הביתי, הילדים צופים בסרטים כאלה או אחרים, ששם הם שומעים את הידע, הם יכולים לעצור, לעשות ריוויינד, לשמוע את זה שוב ושוב, אולי לחזור לסרטונים קודמים, אבל במעט המאוחר. אז הקנייה נמצאת מחוץ לכיתה, ובתוך הכיתה בעצם נוצר מרחב חדש. שהמרחב הוא לא סתם מרחב חדש, הוא מרחב שאנחנו יוצרים אותו, כי זה אוקיינוס החול, הכיתה ההפוכה היא עכשיו משהו שמתעורר, והוא מרחב שיש בו כמה מימדים. יש לו, כי בשביל לייצר מרחב, נכון צריך לעשות לו איזה ציור קודם כל. אז יש לו את החלק של ההקנייה באמצעות סרטוני וידאו. כמו שאמרנו לכם, לפי הקבוצות, אני יכולה להשתמש בחומרים קיימים ואני יכולה להשתמש בדברים שאני עושה. יש לו את ההתייחסות למה קורה בכיתה, ויש את המימד של העומק, למה אני מתכוונת, שכבות. כי בכל אחד מהווקטורים האלה, יש לי רצף שלם שאני יכולה ללכת ולהתפתח בו. זאת אומרת, בסרטונים למשל, אני יכולה להשתמש בסרטונים קיימים, אני יכולה ליצור סרטונים בעצמי. בסרטונים שאני יוצרת אני יכולה לעשות בצורה מאוד מאוד פשוטה, זאת אומרת, נגיד, לעשות מצגת ולהקליט את עצמי בכל, ואני יכולה ללכת ולהתפתח עד שאני יוצרת סרטונים שיש בהם גם התייחסות למימד הוויזואלי של הוידאו. זה עולם חדש לגמרי. כל הנושא של תקשורת ויזואלית, ואיך עושים אותו נכון, ואיך עושים פריימים, ואיך עושים, זה ליונר מלמד אותי, איך עושים פריימים, ואיך עושים, איך מביאים, זה עולם חדש. אני יכולה להתחיל במקום שנוח לי, גם בהיבט הטכנולוגי של תוכנות, וללכת, ואחר כך להמשיך ללמוד ולהתפתח. אותו דבר לגבי מה קורה בכיתה. אני יכולה פשוט לעשות את ההיפוך. במקום שיעשו שיעורי בית בבית, הם יעשו שיעורי בית בכיתה. יש סרטונים אמריקאים שרואים את הילדים, כל מה שהם עושים כשהם באים לכיתה בפליפ, הם עושים שיעורי בית, לפעמים מותר להם לדבר עם הילד של ידם. ואפשר להוסיף לזה עוד שכבות, של עבודה קבוצתית, של עומד מלמד, של נבחרת, של כל מיני דברים. אבל בעיקר, מה שאני יוצר את המרחב הזה, אני המורה, אני האונר של הדבר הזה, אני יכולה להביא את עצמי, את התפיסות החינוכיות שלי, את הידע הפדגוגי שלי, את הנכונות שלי ללמוד לתוך המרחב. אני צריכה לרוץ כי אין לי זמן. מה נדרש לנו? אז נכונות ללמידה מתמדת, ממש. זאת אומרת, אני מרגישה את זה על עצמי, אבל בטח אם אני רוצה להתחיל במקום שנוח לי ואחר כך להתקדם מתוך השאלות שעולות לי, מתוך הפרקטיקות החדשות שאני יוצרת, אני צריכה להמשיך וללמוד כל הזמן.
ובעצם, מתחת לזה, אם אני מוכנה ללמוד כל הזמן, אני מוכנה גם להציג כל הזמן שאלה ומימד מסוים של אי ידיעה. כי אם אני יודעת הכל, אז אין לי מה ללמוד, ואני לא יכולה לשאול. אבל הדבר הזה הופך להיות חלק מהלמידה עצמה. ואני רוצה להראות לכם משהו קצת. יעל, אנחנו נעלה את זה לעמוד הפייסבוק של הסטודיו. זהו. אבל לא כל המורות, זה אל תדעו. הוא בא להציג את עצמו וצייר במהירות בדקה וחצי ציור. זה החלק של אי הידיעה.